שלום. לרבים מאיתנו התוכן של התרגול הנוכחי הוא דבר המדיר שינה מעיניהם, עמידה ודיבור מול קהל. אז דבר ראשון, תדעו שאתם לא לבד. הסיטואציה כל כך נפוצה שאפילו יש לה שם, פחד במה. וגם המנוסים ביותר יכולים לחוות את הפחד הזה. לכן, אני הולכת להקדיש את התרגול הזה לכמה טיפים וקווים מנחים שיעזרו לכם להתכונן ואולי להתמודד עם עמידה מול קהל. אני רוצה להתחיל מהשורה התחתונה. כמה נקודות מנחות שילוו אתכם בהכנות לקראת הפרזנטציה שלכם. כשהראשונה היא, הימנעו מז'רגון, או לפחות הפחיתו את תדירות השימוש בו. אם אתם משתמשים במילה שהיא מקצועית, אל תשכחו להסביר אותה, כדי לוודא שכולם יודעים למה אתם מתכוונים. ידע הוא כוח, אבל לפעמים ידע יכול להיות גם כללה. איך זה? בהרבה מקרים יש לנו נטייה להניח שהסביבה שלנו מחזיקה באותו ידע שיש לנו. זה כמו שמתנגן לכם שיר בראש ואתם מזמזמים אותו לעצמכם. לכם ברור ב100% מה השיר, אבל למי ששומע אתכם ולא נמצא בראש שלכם, לאו דווקא יזהה את השיר, אלא אם כן אתם מאוד מוכשרים. תמיד תביאו איתכם את הפן האישי, הסיפור שלכם, ושלבו אותו בסיפור הכולל. השתמשו בדוגמאות מחיי היום-יום כדי לעזור לאנשים להבין את ההקשר והרלוונטיות של מה שאתם אומרים אליהם ולחיים עצמם. תוודאו עם עצמכם שאתם יודעים מה המטרה שלכם. זו יכולה להיות מטרה צנועה כמו שישאלו אתכם שאלה, או מטרה יותר קונקרטית כמו קביעת פגישה נוספת, קבלת מענק וכדומה. בכל אינטראקציה יש לנו מטרה, וכדאי מאוד להקדיש כמה רגעים כדי להגדיר לעצמנו אותה. זה יעזור לנו להתכונן ולענות על השאלה החשובה ביותר, איזה מסר חשוב לי להעביר. עכשיו, כל הנקודות שהצגתי פה מושפעות מהתשובה לשאלה, מי הקהל שלכם? כי בהתאם לתשובה, השתנו הסיפורים, הדוגמאות, הידע הקודם שאנחנו מניחים, וגם המסר שלנו. ובהקשר הזה, המסר שלי אליכם, הוא שהאחריות מוטלת עלינו. אנחנו אלו שרוצים להגיד משהו. האחריות היא עלינו שהמסר שלנו יובן. כשאנחנו עומדים מול קהל, הכלים שעומדים לרשותנו, הם המילים שלנו, הקול, שפת הגוף, הבעות הפנים שלנו, והגישה שאנחנו משדרים. מבחינת המילים או התוכן ברמת המילה, אנחנו צריכים לזכור ולהיות מודעים למשמעויות השונות של המילים שאנחנו משתמשים בהן. להבהיר למה אנחנו מתכוונים כדי למנוע בלבול וקצר בתקשורת. ברמת הפרזנטציה כולה, המבנה, התחילו עם השורה התחתונה, התכלס. מה יוצא לי מזה? גם כדי לתפוס את תשומת הלב של הקהל שלכם ולסקרן אותו, ולהעביר את הרלוונטיות שמה שיש לכם להגיד אל כל אחד ואחד מהם, אבל גם למקרה שאם הם יאבדו את הקשב, את המסר שלכם הם שמעו. ומה לגבי התוכן עצמו? דוגמאות רלוונטיות לקהל שלנו, סיפורים אישיים שלנו שקשורים לנושא ומאירים פן מסוים שלו. השתמשו במגוון של דוגמאות עם כלים שונים, כי כל אחד מאיתנו מבין ומאבד מידע בצורה שונה. יש כאלה שממש קל להם להבין מידע מגרף או טבלה, ויש כאלה שתמונה אחת תסביר להם את הכל. פשטו. עזרו לקהל שלכם להבין את המסר. תרגמו את הלא מוכר למילים ומושגים יומיומיים. השתמשו במטאפורות ואנלוגיות. תהיו מודעים לכך שלא כולם מחזיקים באותו ידע שיש לכם, והשתמשו בעזרים ויזואליים שיוכלו להסביר, להנגיש או להעביר את המסר שלכם. לרוב, הדרך שבה אנחנו נעביר את המילים שלנו לקהל היא באמצעות הקול שלנו. אנחנו צריכים להיות מודעים לעוצמה שבה אנחנו מדברים. לא בשקט ככה שיתאמצו לשמוע אותנו, אבל גם לא בצעקות שיפריעו לאנשים להאזין לנו. כדי לשמור על ערנות או להדגיש נקודות מסוימות, אנחנו יכולים וכדאי לשחק עם קצב הדיבור שלנו. להקפיד שהוא לא מונוטוני ומרדים, אבל גם לא מהיר מדי שמקשה על המאזינים שלנו לעקוב אחרינו. וכמובן, דיקציה, הגייה ברורה של המילים, לא בלויה ובחיבור ומלמול שלהם. הכל כדי לעזור למאזינים שלנו לעקוב אחרינו ואחרי המסר שלנו. שפת גוף והבעות הפנים שלנו אינו דרך לעזור לקהל שלנו לשמור על קשב. שמרו על קשר עין.
זה גם מחייב את הצד השני, אבל בעיקר נותן לכם אינדיקציה לגבי מי איתכם ומי לא, או אם מה שאמרתם אולי לא מובן. הבעות הפנים שלנו יכולות לשקף את הרגש. הרמת גבה יכולה להעיד על נקודה מפתיעה, חיוך ציני על הלוואי שזה היה כל כך פשוט. עשו שימוש במחוות מוכרות אלו כדי להדגיש או לחדד נקודות. מבחינת התנועה, שימו לב שאתם לא נטועים במקומכם כמו עץ שהכה שורשים, ולא יזוז גם בסופת הוריקן. אבל גם אל תחפרו שוחות בהליכה על הבמה שלכם. תשתמשו בתנועה במידה מתאימה. הידיים שלנו לפעמים מקבלות חיים משל עצמן, בעיקר כשאנחנו מתלהבים ומתרגשים, או כשאנחנו צריכים להסביר משהו שהידיים שלנו יכולות להדגים בקלות, כמו מערבולת. ויש פעמים שהידיים שלנו מנוטרלות לחלוטין. הוציאו ידיים מהכיסים, אולי אפילו תשקלו ללבוש מכנסיים בלי כיסים, אם זה רגל קבוע אצלכם. אך מאידך שימו לב שהידיים שלכם לא מושכות יותר מדי פוקוס ומתרוצצות להם. הזרים, כשמם, יכולים לעזור לנו, אבל רק אם הם מקלים עלינו להסביר את המסר. אל תיתנו להם להשתלט על הפרזנטציה שלכם. אם אתם משתמשים במצגת, זכרו שהיא לא צריכה להכיל את כל מה שאתם אומרים בעל פה, אלא להדגיש נקודות עיקריות ואולי להזכיר לכם את הנקודות החשובות ביותר שרציתם להגיד. דבר חשוב נוסף לגבי מצגת, אל תדברו אליה, תדברו אל הקהל שלכם. המראה והגישה שלנו הם אספקט נוסף שכדאי לשים לב אליו. לפעמים אנחנו לא מקדישים זמן או תשומת לב למה אנחנו לובשים, וזה יכול לגרום לכך שנתעסק מבלי לשים לב כל הזמן בצווארון, בכיס, בחגורה, מה שיסיח את דעתנו ואת דעתם של המאזינים שלנו. הכי חשוב שיהיה לכם נוח, אבל גם שימו לב שהלבוש שלכם תואם את המעמד. ביטחון זה משהו שלפעמים מגיע עם הניסיון. אני אוהבת לשאוב ביטחון מהמסר שלי. אף אחד לא מכיר את המחקר או את העבודה שלכם יותר טוב מכם. וברגע שאתם יודעים ויודעות מה המסר שלכם ולמה אתם מציגים אותו, זה מקנה הרבה ביטחון. ויש כמה שאלות חשובות שאני אוהבת לוודא שאני יודעת את התשובה אליהן לפני כל דיבור מול קהל. והן, מי הקהל שלכם? מה האירוע? למה אתם מדברים? ומה המסר שלכם ואיך הוא רלוונטי לקהל שלכם? ושנייה לפני שעולים על הבמה, איך תזכרו את התוכן? אני מציעה לכתוב לעצמכם מה בדיוק אתם רוצים להגיד. תזכרו שאתם מספרים סיפור עם התחלה, אמצע וסוף. המבנה הזה יעזור לכם לזכור מה רציתם להגיד. אפשר גם ללמוד בעל פה, אבל התמקדו בנקודות מסוימות בסיפור כדי לא להפוך להקלטה של עצמכם. תנו לקהל ולסיטואציה לשנות את הדרך שבה אתם מספרים את הסיפור. להתאמן מאוד עוזר, בעיקר כדי להתמודד עם הלחץ והפחד. והכי חשוב, חייכו. כי אז גם יחייכו אליכם בחזרה, וזה הכי כיף להסתכל לקהל ולראות חיוכים. אני מאוד מקווה שגם אתם מחייכים ברגע זה.